הקדוש ברוך הוא מארגן את הכל. הם עדיין לא יצאו באופן רציני, אבל הם הכירו זה את זו וזו את זה. נוסעים מתל אביב לניצן. אחרי מחלף דוב הוז באי תנועה, הרכב מאבד את השליטה. הם יוצאים מהרכב. איתי, אתם יודעים, הוא קרבי. הוא ישר יוצא מהרכב, בודק שהכל שלם, וכמובן ממהר אל קרין. קרין נבהלה קצת, קצת. ואיתי כמובן הרגיע אותה מאוד, מאוד, מאוד. וכשקרין ראתה איך איתי ממש במצבים כאלה איתה ביחד בבית החולים אחר כך, הצחיק אותה. מאז נקשרו השניים. On the inside, wondering about this heart of mine. I've been desperately trying to find a way to prove that I'm still alive. Has the love I speak so loudly of quietly grown cold? Has my life been an empty voice? What I say needs to be seen. Love to life inside of me.